שוב רצים במסדרון, נמנעים מאוד אסון, רק כדי להספיק לאסלה. השני! שום דבר לא יעזור, שוב אני בסוף התור, עשר החיות עוד עסקת חבילה. הרעה שנים, הרעה שנים, רוץ קפוץ תתכופף, ולא תמיד זה כיף. הרעה שנים, הרעה שנים, בין אחד עשר בנות, החיות הלא להיות. אתם בטח שואלים מי הבחור החדש והמגניב במשפחת רעש. זה אני, לינקולן, ואני מת לספר לכם למה שיניתי את הלוק שלי. תבינו... לינקולן, אתה מוכן להציג את עצמך בפני הילדה החדשה היום? או שקלייד יספר לכם. קבל חיובי, קלייד, אני מוכן. יש לי בגדים חדשים, קעקוע זמני, ורשימה של משפטי סלנג מנצחים שמצאתי במגזין לנוער. מעולה, אחי, אבל אתה באמת צריך את כל זה? אתה כבר מגניב. קפצת עם הישבן לתוך שלולית לפני כמה ימים. טוב, לפי איך שהיא שמה את הקשת בשיער, הילדה החדשה נראית מה זה מגניבה, אז אני צריך שדרוג. אני מבין אותך. יש רק הזדמנות אחת לרושם ראשוני טוב. אם תפשל כאן, תצטרך לחכות שעוד ילדה תעבור לשכונה, ומי יודע מתי זה יקרה. תודה לך על הלחץ הנוסף. בכיף, אחי. נו, מה התוכנית? חשבתי לתפוס אותה באוטובוס הבוקר בשביל שיחת אחד על אחד. רעיון טוב. צריך טייס משנה. תודה. אבל יש דברים שגבר צריך לעשות לבד. קולט אותך. אמרתי אותו דבר לאבות שלי כשהשתמשתי בשירותים ציבוריים. בהצלחה, אחי! ועכשיו, יש לי רק מכשול אחד אחרון. לצאת מהבית לפני שהאחיות שלי יבינו מה אני מתכנן. עזור! היי, בוקר, ליידיז! באמת חשבת שלא נשים לב שהתאבסת כמו ייצוג סטריאוטיפי והוליוודי של ראש גריז משנות החמישים? זה ג'ל, לא גריז. וחוץ מזה, כבר אסור ללבוש משהו שונה לבית הספר לשם שינוי? לא בבית הזה! אז מה הדיבור, אחינו? אין שום דיבור! לינקולן, ענה! חשבתי על כמה נושאי שיחה עם הילדה החדשה. ילדה חדשה? כמו דלת ארמונים! זו דלת? זה ארמון? דונו בזה! לא עכשיו, קלייד. אני צריך לחזור אליך. אז חשבת שתרשים את החדשה אם תלבש את זה? לא, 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 אני לא צריך את עזרתכן, כבר תכננתי הכל. לינקולן? לא, אני בטוח שיש לכן כבר תוכנית, ואתן מתות להגיד לי מה לעשות, אבל בפעם האחרונה שקיבלתי ממכן עצה בנושא, סיימתי עם פנס בעין. אבל לינקולן... לא, יש רק הזדמנות אחת לרושם ראשוני טוב, ואני רוצה לעשות את זה בדרך שלי. לינקולן! תראו, פיצה בחינם. מקווה שלא נחלחתי את המעיל. עכשיו להתחבק כאן עד שהאוטובוס יגיע. שלום לך, חבר קטן. 23, 24, 25. וואו, אלו המון אחיות. אני לא יכול לדמיין את זה אפילו. היי, לינקולן! עזור! היי! בוקר, ליידיז. למה אתה לבוש כמו עבריין מהצד הלא נכון של היער? כן, מה הדיבור? אין שום דיבור. וורן, תענה, זה דני. חשבתי על כמה נושאי שיחה עם הילדה החדשה. ילדה חדשה? קבל, חסה רומית. היא חסה? היא רומאית? דונו בזה. דני, אני אחזור אליך. ספר לנו הכל עליה. אין מה לספר, בטי. היא סתם הילדה החדשה בבית הספר. אני כבר שונאת אותה. את בכלל לא מכירה אותה, ברנדה. גם אתה לא. בגלל זה אנחנו עוזרות. או, אני אוהבת להיות שטחנית. מה הטעם? החיים הם פשוט אומללות שאין לה סוף. עם הבלחות קטנות של ייאוש. נראה לי שהצ'קרות שלך צריכות, כאילו, להיפתח בלה. תראו, בנות, הנצחתי את הרגע בציור. אני קוראת לו דיוקן של ילד אבוד שהאחיות שלו מצילות אותו. בנות, אני לא זקוק לעזרתכן. דווקא כן? לא, אני לא, בריג'יט. כן, אתה כן. לפי החישובים שלי, הסיכויים שלך לחזר בהצלחה אחרי הילדה החדשה ללא עזרתנו הם 25 לאחת. כן, אני די רגיל לסיכויים האלה. מה אם התוכנית שלך לא תעבוד? מה אם תהרוס את ההזדמנות היחידה לרושם ראשוני טוב? מה אם תהיה זקן ובודד? מה אם אני אהיה זקנה ובודדה? מה אם מחר זה טוב העולם? בנות, הזמן שלי אוזל, אז אם תסלחו לי, אני הלכתי. אה, כן חבר? ואיך בדיוק אתה מתכנן לעבור 25 אחיות? טוב, אני מתכנן פשוט לברוח! תפסו אותו! זמן למוזיקת מרדפים! זה לא היה ברשימה שלי להיום, אבל למה לא? וורן, תפסיק לברוח ברגע זה או שאני אומרת לאמא!
תראי, חפץ נוסץ! או, איפה, אה? תפסי אותו, בית! בית! מה? אוח, בית, תיכנסי למשחק! רוצו. יא, נקשור אותו! תפסתי! תורידי אותי, ברטה! איזו התפתחות מסמרת פרווה! הבנתם? או, וורן מותק, אתה מסתכל על זה ממש לא נכון. בדוק. כן! תחזירו לי אותם, אני צריך להיראות קול. באמת, בנות לא רוצות מישהו קול. וורן, מה שבנות באמת רוצות זה גבר רגיש. זרום את השחור ולך לוונדר. הוא משתלב צוותר עם גוון הפרווה שלך. תקריא לו שירה. תציע לה לחלוק שיקצות בריא וטעים. אבל תבדוק אם יש אלרגיות. קח רגע לרנבת למזל. איו! תחמילה על הבגדים. תחמילה על העיניים. אבל... תהיה עדיף. אבל... תהיה רומנטי. תהיה אבל... ברגע. אבל... עכשיו טוס! היי, היי, את חדשה ברויאל וודס, נכון? אני צופה בך כמה ימים. מה? כאילו, פשוט רציתי להציג את עצמי. אני וורן. או, נעים להכיר, וורן. אני אוהב את האוזניים הגדולות שלך. הן גדולות? לא, לא, את תגדלי לתוכן. כלומר, את אוהבת שירה? האם אשווה אותך ליום קיצי? אינך יפה יותר. זאת אומרת, הינך יפה יותר. מה דעתך על חסרומית? יודע, בדיוק נזכרתי. שכחתי את התיק שלי. רגע, רוצה לחלוק שקצות? ברור, למה לא? יופי. או, רגע, לפני שתשתיתי, יש לך אלרגיות כלשהן? כי לא בא לי שתתחיל להתנשף ולהתנפח. איו, אני חושבת שלא תודה. בטוחה? זה שייק ממש טעים. אוי, טעם של דשן. מצטער, בטח יש לי מטפחת, אור, רגע, זה לא זה. איו, זאת רגל של ארנבת? מה? לא, זה סתם מקל מוצר אלה עם שערות. סליחה, תני לי לעזור לך. הקטם הזה אמור להסתדר. אם לא, יהיה לך תירוץ לקנות שמלה חדשה. כתוב ממש לא משתלב עם גוון הפרווה שלך. מה? הדוחה הזה מפריע לך? כן. היי, חולצת לוונדר. אתה לא יודע שזה לא קול להציק לי גברת. אבל אני פשוט... רפף. יאללה. בואי נעוף מכאן. אהבתי את מי לאור שלך. הוא פשוט קול. נו, איך הלך? אני לא רוצה לדבר על זה. אתה לא צריך. ראיתי הכל מהשיחים. רושם ראשוני טוב כבר לא יהיה פה היום. זה בסדר, אחי. ארנבת חדשה בטח תעבור ליער בקרוב. טוב, ברגע שאוכלוסיית הזאבים תצטמצם. אני לא מבין למה שינית את התוכנית. למה התלבשת ככה ואמרת דברים שמלחיצים את השואלים? תאמין לי, לא רציתי לשנות את התוכנית, אבל אז האחיות שלי הגיעו ו... טוב, אתה כבר מכיר אותן. אני מכיר את בטי. אתה שוב מדמיין אותה מקפצת ביער בהילוך איתי. מה? לא. ממש עזרת לי גם כן. וואו, איזה סיוט. ממש צדקתי כשברחתי מהאחיות שלי. הן היו הורסות לי הכל. אל תקשיב להן, הן יהרסו הכל. הן לא יודעות מה הן עושות. וואו, אולי הן יודעות מה הן עושות. אז אולי גם האחיות שלי יודעות מה הן עושות? אז אולי התוכנית שלה הן טובה יותר משלי? אז אולי כדי שאפסיק לדבר לעצמי כי יש לי 5 דקות לדבר איתן לפני שהאוטובוס יגיע? אוי, לא, איחרתי. אין אינן! אני אפספס את ההזדמנות שלי! איזה מזל שעדיין לא יצאתן! תראו, טעיתי, אני רוצה שתעזרו לי! התוכנית שלי תיכשל! מה התוכנית שלכן? תגידו לי מה לעשות! לינקולן! תגידו לי מה ללבוש! לינקולן! תגידו לי איך להתנהג! לינקולן! תגידו לי מה לומר! לינקולן! מה? לא התכוונו להגיד לך שום דבר! מה? למה? לא רצית לשנות אותי? לא. רצינו לדעת למה אתה שינית את עצמך. פשוט... פשוט חשבתי... לינקולן, אתה מושלם בדיוק כמו שאתה. אתה עדיף. אתה אופנתי. אתה תותח. אתה מצחיק. אתה קשוח. אתה עמוק. אתה ידידותי. אתה חכם. אתה לינקולן רעש. עכשיו, תן את המעיל. צא לשם. תהיה אתה וזהו. אה!
אני עוד אספיק בזמן. רגע! שלום, אני... קוראים לי לינקולן ראש. נעים מאוד, לינקולן ראש. אז את חדשה ברויאל ווד? כן, קצת בודד בתור החדשה בעיר. אולי עדיין לא פגשת את האנשים הנכונים. רוצה לשבת לידי? חשבתי שלא תתפוס את האוטובוס. כן, מזל שאני לבוש כמו קולוס כתום, אחרת היא בחיים לא הייתה רואה אותי. אתה מצחיק, לינקולן ראש. מקל גזר? תודה. או, דרך אגב, איך קוראים לך? זה ערב מיוחד למשפחת רעש, סבא בא לארוחת ערב, והוא מביא אורחת מאוד מיוחדת. היי, משפחה, אני רוצה שתכירו את השפה שלי, מירטל. נעים להכיר, מירטל, תרשי לי להציג את המשפחה. אין צורך, תני לי לראות אם אני זוכרת. לורי, לני, לונה, לואן, לין, לינקולן, לוסי, לנה, לולה, ליסה ולילי. וואו, ולפי הגילים, זה מרשים. טוב, מה שמרשים הוא שגידלתם ילדים מקסימים שכאלה. אלברט, תיקח את המעיל שלי. אולין, האוכל שלך פשוט מדהים. אוי, ממש מתוק מצידך. לא מתוק כמו הטירס הזה. לי אסור טירס, כי יש לי גשר. טוב, החיוך שלך בטח יכול לגשר בין אנשים. או, לין הבת, אלו הגביעים שלך? סבא מספר שאת השחקנית הכי חשובה בשש קבוצות שונות. טוב, טכנית שבע, אבל עוד אין הכרה באוקי אוויר. האם סבא טרח לידי אותך לגבי ההישגים שלי? עוד איך? הוא סיפר לי הכל על מחקר הצועה שלך. מרשים ביותר. תרצה לראות שקופיות? כן, אולי אחרי האוכל מותק. אז זה איי סבי, וזה השותף שלו, ג'ק סטומיין. בדיחות על קלפים? כמה מחוקם. מצטער להפריע לכיף, אבל מירטל ואני צריכים לזוז. או, אני מצטערת שלא יצא לי לטעום עוגת בוץ, לנה. זה בסדר, הכנתי לך אחת לדרך. אל תשכחי לחמם לפני ההגשה. תודה לכולכם על הכל. או, היה פשוט נפלא לפגוש את כולכם. ביי! נראי בקרוב! אני בהחלט אעשה את זה. נכון שהיא נהדרת, מזל שגנבתי אותה מסימור, הכלב הזקן הזה שם עליה עין. כן, עין שמאל, ביי ביי. אימא, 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 שקופיות הצועה. מצאתי את המפתח הרזרבי. הוא לא היה מתחת לשיח הקוצני. חוץ מזה, מצאתי פלסטרים. כל כך רציתי לחזור הנה ולבלות עם הנכד והנכדות שלי. ואפרופו, הפתעה! הכנתי את זה עם אקדח הדבק שלי. החיים מתוקים יותר עם סבתוש? החדר שלך היה מוברר כשעבדת עם הדבק ההוא. חשבתי שאולי תוכלו לקרוא לי סבתוש. למה שלא תמדדו אותם? זה כל כך מתוק. צוק, עכשיו בואו, יש לי עוד כמה הפתעות. מה עשית עם קורי הקווי שלי? מותק, הורדתי אותם, התרוצצו שם הכבישים. כן, אלייז'ה, אמריה וג'וג'ו הקטן. נוחו בשלום, חברים. איפה חולצות המזל שלי? הן אמורות להיות מפוזרות בערימה ענקית כאן. לקחתי אותן לניקוי יבש. הם הוציאו מהן את כל הכתמים. כלומר, את כל מה שהביא לי מזל. טוב, מי צריך מזל כשיש כישרון כמו שלך? ולסיכום, זיהיתי את האיזוטופים ההכרחיים. את מדברת עם החברים המדענים שלך? היי, אני סבתו של ליסה. כן, אנחנו באמצע משהו חשוב כרגע. אולי תואילי לסלוח לנו? יודעת מה, תעשי את שלך. כאילו אני לא כאן. אני פשוט אסדר כאן קצת. אני מעליפה שלא. הכוסות האלה מלאות בבוץ. לא, חכי! בדרך כלל אני הולך לספר בשביל זה. אבל ללכת לזר כשיש לך את סבתוש. הנה. אתה כל כך עתיך. אתה נראה מוטרד, אחי. מה הקערה? צחצוח.
הנה, שום בוץ, שום איפור, פשוט שני פרצופים מצוחצחים שאפשר ממש לאכול מהם. נום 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 נום. מה קרה לפרקים שלנו של מלחמת הלק? מחקתי אותם, כן, השפה שם פשוט בוטה מדי. אדיוס, נכדות ונכד, נתראה בקרוב. האישה הזאת היא סיוט. אין מצב שאני קוראת לה סבתוש. וזה מחמיר. תראו, היא שכחה את הארגונית שלה. היא באה לכל המשחקים שלי למשך העונה? הוועידה שלי בשוודיה? מי נתן לה סיווג ביטחוני? היא באה לדייט הבא שלי עם בובי? צריך לעשות משהו, אי אפשר לחיות ככה. אתה במיוחד לא יכול, אחי. טוב, יש דבר אחד שנוכל לעשות. להפריד ביניהם. מה? לא, לא, לא. אבל באמת, כאילו, סבא כזה בן אדם טוב, כדאי לו להתפשר על מישהי כמו מירטל? היא צודקת. טוב, גם אם היינו רוצות, איך נעשה את זה? אולי יש לי רעיון. זוכרת שסבא אמר שסימור שם עין על מירטל? כן, עין שמאל. אולי זה הפתרון שלנו. הכנתי קנקן לימונדה בשביל סבא שלי, אבל יש לו צרבת. מה עליי לעשות בזה? אני אשמח לכעוס. בבקשה, מר סימור אדוני. חמוד. המרק שלי, מה זה חם מדי? איך אני אצליח לאכול אותו? תני לי לעזור, מותק. ועכשיו ליצור את גשר האהבה. בינגו. לינקולן, בינגו מתחיל רק ב-4. מטורף, אחינו! זה מה זה יגרום לסבא לקנה? אני בטוחה שהוא ייפרד ממנה הערב. אוקיי, לין, צורך. יואו, למה לין מתעכבת כל כך? היי! המשימה הוא שלמה. אוקיי, בואו נעוף מכאן לפני שמישהו יראה אותנו. מאוחר מדי, אני רואה הכל. באתן בשביל מסיבת יום ההולדת שלי, נכון? טוב, הנה אנחנו, החגיגה המרכזית. ברגע שסבא שלכן יגיע, נוכל להתחיל במסיבה. לא כדאי לחכות ששאר האורחים יבואו? אין אורחים אחרים. מה עם המשפחה שלך? טוב, אין לי ממש משפחה. הייתי ילדה יחידה, ומשום מה לא בער לי אף פעם להקים משפחה. הייתי עסוקה מדי בטיולים ובלחיות את חיי. ולמען האמת, זה אף פעם לא היה חסר לי, עד שפגשתי את סבא שלכן ואתכן, וטוב, אני יודעת שאתן לא המשפחה האמיתית שלי, אבל שימו, אני ממש מרגישה שכן. מירטל, תוכלי לסלוח לנו לרגע? אנחנו צריכות ללכת לשירותים. אתן דומות לסבא שלכן. אוקיי, מה נהיה לאורי? אני לא צריכה לשירותים. אתן לא מבינות? בגלל זה מירטל חנקה אותנו ככה. אף פעם לא הייתה לה משפחה משלה. היא בטח מנסה לפצות על הזמן האבוד. כן, היא קצת אינטנסיבית לפעמים, אבל הלב שלה במקום הנכון. אני מרגישה נורא. אני מאוד. כדאי שנתנצל בפניה. בנות, יש לנו בעיה גדולה יותר. החלקנו את התמונה מתחת לדלת של סבא. אוקיי, תוכנית חדשה. תאומות, תשיחו את דעתה של מירטל. לין ולינקולן, תשיגו את התמונה הזאת. שאר הבנות נמצא את סבא ונרחיק אותו מהחדר. זוז! נצא לדרך, לינקולן. היי, מתי הספק להחליף לחליפת הנינג'ה הזאת? מה קרה על תספורת שלך? תכלס. היי! נעול! לא בעיה, אני על זה. תודה, גברת. אוי, לא. הוא כבר ראה את התמונה. הצילו שמישהו יוריד ממני את המטורף הזה. ידעתי ששמת עין על החברה שלי. זה לא נכון. לעין שמאל יש חיים משל עצמה. תמונות לא משקרות, סימור. ועכשיו אני הולך לכסח אותך. אתה לא נורמלי. סבא, עצור. אל תתערבו בזה, ילדים. מר נשקני הרוויח את זה ביושר. היו! ידידים. סבא! עזוב אותו! עזוב אותו! מה קורה שם? סבא! תתקשרו לזו! תתקשרו למישהו! קרב 60! אני שמה $50 על אל! סבא, לא! התמונה מזויפת! מה? זה נכון. יצרנו אותה במחשב שלנו.
למה לעזאזל שתעשו משהו כזה? האמת היא שניסינו להפריד בינך לבין מירטל. אתן לא אוהבות את מירטל? כנראה שפשוט לא הבנו אותה. היא חנקה אותנו מרוב אהבה, אבל לא הבנו שזה בגלל שאף פעם לא הייתה לה משפחה. אנחנו לוקחות את המשפחה הגדולה שלנו כמובן מאליו, אבל לא כולם בני מזל כמונו. אנחנו ממש מצטערים על איך שהתנהגנו. אתה יכול לסלוח לנו? כמובן שאני סולח. מירטל באמת מעט אינטנסיבית, אבל זה גם מה שאני אוהב בה. היא ממש מדליקה. זה נהיה קיצ'י מדי בשבילי. סקוץ' אף אני פה. סימור, אני חושב שאני חייב גם לך התנצלות. יש, שלא ידיג אותך. אין לנו מסיבת יום הולדת להגיע אליה. ועוד איך. אפשר גם לבוא. אין לך ברירה, סימור. אני כבר לא יכול להזיז את הזרועות. יום הולדת שמח, סבתוש. שמעת את זה, אל? הם קראו לי סבתוש. או, תודה רבה לכולכם. תודה על ההוגה ועל המסיבה, סבתוש. אבל כדאי שנתחיל לזוז. אוקיי, אז אקפוץ לביקור מחר. מה דעתך על ראשון במקום? השגתי לנו כרטיסים למופע הקרוואני מחר. ביי, סבתוש! ביי, סבא! סימו, פתחת עין על ההוגה שלי, אתה כבר אכלת פרוסה. אני לא שולט בזה, לעין שמאל יש חיים משל עצמה. בלגות, דחיפות, ריבים, קצת מציק, כך מתרגלים, כמה רעש. רעש. צעקות וחיבוקים, זה בית הרעש, שנים, כמה רעש. כל יום עשר מלחמות, חיכוכים ותקלות.